שלוש שנים לא פחות מאז הפעם האחרונה, חובבי הבירה מכל העולם התגעגעו לפסטיבל הגדול ביותר. I'm just expecting to meet some people, drink a lot of beer, have some fun. הקורונה שפרצה על חיינו הביאה לביטול האוקטובר פסט, פסטיבל הבירה בין 200 השנים של מחוז בוואריה והעיר מינכן בגרמניה. לקראת הפסטיבל השנה עוד היו תהיות על קיומו בגלל הקורונה. It's crazy how many people here haven't, you know, walking through. It's like, you know, a bit of an anxious moment walking through the whole crowd to get there. So once we get sitting down and having a beer, we'll be all right. There's nothing else like it. The spirit, everyone's so excited to be here. And there's just nothing else in the world that's like this. The energy. התהלוכות בתלבושות המסורתיות והמוזיקה המקומית, האוכל ובעיקר קנקני הענק של הבירה הבווארית. Welcome to the Oktoberfest. כל החגיגה הזאת החלה אתמול ותימשך בשבועיים הקרובים, ורבבות מקומיים ותיירים כבר שוטפים את הרחובות. זה אוקטובר פסט, זה לא אמור להיות באוקטובר? כן, זאת הבעיה שנותנים לאנשים שקוראים לחשוב על שם לפסטיבל, ובו בעצם בספטמבר. גם הגשם שיורד מתחילת הפסטיבל לא מנע מהם לחגוג. אווירה מדהימה למרות הקור והגשם, אין פה טיפת אלימות, למרות שיש פה עשרות אלפי אנשים וכולם שיכורים עד מאוד, וכולם פשוט שמחים ומתחבקים, ואתה לא רואה דחיפות ואתה לא רואה עצבים. העומס על בתי המלון באזור מתבטא במחירים הגויים, כך גם מחירי הבירות שעלו לעומת השנים הקודמות. בפסטיבל המחירים פה לא מאוד זולים, אבל באופן אבסורד עדיין יותר זולים מבארץ. קרוב לשישה מיליון איש יחגגו בשבועיים וחצי הקרובים עם מיליוני ליטרים של בירה, פיצוי על שנתיים שבהן הברזים היו דוממים.